המילה טוטי בעברית. חבר'ה, אני גאה להציג את הזוג הראשון שלנו, פה משמאלי לבמה. שני ההומואים. דושיאל ודושיהו! מצד ימיני! ומצד ימיני! הרוסי הטיפוסי והתימני הלא מוגדר! שמכונים כפרויקט של לביבו! בוא נעביד, איפה רון? עכשיו קבלו את הטלטלי המצוקה שלנו שעושה לנו את הקצב. יאללה רון! הראשונים. אתם ראשונים. אתם ראשונים. אם הם מטועים בדברים, תקו צ'וק. למה ככה? חברים בקהל להיות בשקט. יכול להגיד מהחבר'ה את הגרגרו בגרון? תעבור לו להשתין. כן. דושי די. טוקי. הנה זה מגיע. 1, 2, 3, 4. פרידי! פרידי! או פרידי! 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 או לב הגיע עם הלוק של הסטלן. אחי, מתי תבין שהסטל הזה מת מזמן? קפלן, אתה עוד שנייה נעלם, אתה שוקל -2 וזה ממש מוגזם. אתה ערבי. אחי, מתי תבין שאתה לא תהיה קרבי? אבל שניכם מאוד צצים לפריד, אז פשוט תיקחו ממנו פריד. אוקיי, 1, 2, הנה זה בא. קפלן, אתה לא תהיה בלהקה צבאית, כי בחיים לא הייתה לך שום פעילות מינית. בחיים אתם לא תראו שום פרוט. פרידי, מוזמנים להצטרף חבר'ה. פרידי! פרידי! כן, כן. לוי, התמזל מזלך, אז יאללה, לך לאוריב שיהיה בהצלחה. וקפלן, לא התמזל מזלך בכלל, אפילו רבי, מסתכלת רק על צה"ל. אז אם אתה לב, קפלן הוא לבלב, כמו חתולה וכלבלב. הנה, אנחנו מזיינים אותך בתחת, לב כמו הערבי, טלעת פנים וואחד. כן, וואלה, שניכם מגלתים לי את הביצים, עלק אתם חשים לי ימנים קיצוניים. קפלן, תוריד כבר את המשקפיים, יא דביל, אתה נראה כמו אורן בן, זה לא עושה אותך מסביר. יש לך שערות ביצים על הרגליים, עזוב אותך לב, בוא נקרא לך מעיים. וואלה, רואים שאתם משתינים במכנסיים, אבל אתם לא יודעים לכתוב ראפ, אז בואו נמחא לכם כפיים. שום דבר לא יעזור לכם, כי פה אתם מושפלים. דושי וטוקי, מכם נפרדים יום. חמוד, חמוד. יאללה חבר'ה, קצת כפיים, בוא נעודד אותם, הם אחרי ייבוש. שתי ילדים כתבו עלינו מאחורי הגב, אנחנו מביאים ורק כדי לזיין אתכן עכשיו. ותראו כמה חמוד, הם כתבו עלינו שיר, זה היה יכול להיות מתוק, רק חבל שזה מריר. אולי כולם צחקו וחשבו שנעלמנו, אבל שום דבר לא יזיז את הביצה שלנו. נעבור לשלב הירידות, נקווה ששתי הכוסיות לא יתחילו פה לבכות. אז קבלו את הירידות כמו שתי זונות, תרדו על הברכיים, תמצצו לנו את הזין. קבלו את הירידות כמו שתי זונות ותמצצו לנו יפה שלא ניתן לכם מקום.
הכל. בכלל, השם הזה, דושי, חושב שהוא עושה ראפ כמו איזה כושי. דף בגרות, מתכנן להתפרנס מקצבאות נכות. האחד עם החיוך המפגר, הוא חושב שאין נחמדות לכל כיוון הוא משגר. אבל מה, כל חשבו שאתה סתם מסריח, אולי אתה לא, אבל בהחלט אתה מריח. אולי בטעם הזה אין עניין בכלום, בוא נעיר לו את המוח הרדום. בום! הוא פגש את אהבת חייו, הוא נכנס לחדר והיא קרעה את מכנסיו. אממה, מסתבר שהוא היה כל כך גרוע שהיא ניסתה להתאבד אחרי שבועיים או שבוע! כמו שתי זונות, תדעו על הברכיים, תמצצו לנו את הזין, קבלו את הירידות, כמו שתי זונות, תמצצו לנו יפה שלא ניתן לכם הכל. והנה עכשיו הגענו לאדון טוקי, הוא בטוח שבראפ הוא מינימום מוקי, אבל אחי, הבן אדם ממש הושפל, סתם פריסטייל מול לסבית, לשרול לא מסוגל! חברה שלו היא קופי פריד, שזה מפחיד. לא יהיו לך חיים קלים, כל המכינה תדע שהאף שובר גלים. וואלה אחי, אנחנו חייבים לומר תתחדש כי כולם פה פה אחד. יודעים שאתה מתלבש, לא רצינו להעלות את עניין הטופי, אבל תחשוב עם עצמך מה זה מאיתך על האור. הוא סתם טוב סינני מרסלת. נתתם פייט בסדר, אבל הכבוד שלכם בקבר. העיניים תנקו את הנזלת, תנשקו לנו את התחת ותצאו יפה בדלת. אתם מומויים. אין עלינו! אין עלינו! חבר'ה, זה רק סיבוב ראשון, אוקיי? תזכרו טוב טוב. אין עוד סיבוב, אחי? טוב, אז יאללה חברים, אני רוצה לשמוע את הקול שלכם, אוקיי? מי שאומר ש... לא, ההפך, תושיהו,